Watch my back. אין מצב שאתה לוקח, אחי. אני הולך, אני הולך. קח ועוף משם. איזה מלך, אלוהים. וואו, ספיק לשים את השיר, אני מעלה את האחרן. לוק. עוד שתיים, עוד שתיים. טוב, אחרון! בואו אותו! זהו, פרקתי. אובל גוס! אנדר. פגעתי בו? מת. טוב מאוד. נוק? נוק? No way, I phase! I already phase, you see the guy? Got our squad mates banner. Got our squad mates banner. Going to phase. Portal. Portal's ready. פלאם פלא פאם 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 Half the squads are gone. I'm fine with that. One.